את שאלת אותי, ממש גבעתי פה. ככה אני. עושה הכל בשביל החיילים שלי. תגיד, יש כבר משהו לראות? וואלה, זה מעניין אותך? למה לא? אם אתה צריך ככה עין טריעה, אתה יודע. בטח, בשמחה. רק אסיים את הפיצה ואני אראה לך טוב. קח את הזמן. איך תאכל בפה סגור, בהמה. ארוחת ערב עם חולת נפש, דווקא נחמד.